וואו, אחי, אני מורב, אולי תזמין משהו? וואי, גם אני. תזמין אתה, לא אכפת לי. כן, אבל אתה יודע, תזמין משהו. לא, הכל טוב, לא, באמת לא אכפת לי. תזמין אתה. כן, אבל בחיים לא אכפת לך, ואז זה שאני מזמין, כי בחיים לא אכפת לך, ואז אני קובע מה אוכלים. כי באמת לא קריטי לי מה נאכל, אחי. תזמין. אבל בחיים לא קריטי לך מה נאכל, אבל אתה יודע, כאילו... אגב, זה לא רק אתה, יש קבוצה גדולה כמוך. מאוד. אני מריח נאום מתקרב. אני מנעים. אני מנעים. כן, כן, אני מנעים. כל האנשי ה... לא אכפת לי, אני זורם, אחי, תבחר מה שאתה רוצה, כן, כל הקבוצה הזאת. ואתה יודע מה זה? זה להטיל אחריות על מישהו אחר בכאילו נחמדות. כאילו נחמדות? כאילו נחמדות. מה, אתה גמור? אחי, אתה צריך להגיד לי תודה שאני עושה לך חיים פשוטים. תזמין מה שאתה רוצה, אני זורם. תודה? לא, אתה יודע מה? בא לי שאתה תחליט. אבל לא אכפת לי. אז גם לי לא אכפת. ושתהיה ממש ממש רעב, אז תזמין משהו לאכול. סבבה, אחי. סבבה, אחי. כיף. סליחה. Like you got no feels. Jump on the floor, jump, jump on the floor. Jump on the floor, jump, jump on the floor. Bounce on the floor, bounce, bounce on the floor. Bounce on the floor, jump, jump on the floor. Run around, I like about your body all the time. I put her back, back when I lie. Please tell me right now, oh. DJ got my list, don't you talk about a no. Hear it. שלום לכל צופי טיניק, מה קורה? כן, מה הולך? טוב, כמו שאתם רואים, נור הזה קצת קצר במילים, הוא רעב. לא, ככה אני מדבר, אחי. אז יכול להיות שאתה כל הזמן רעב? תכלס. תכלס. טוב, אז היום יהיה איתנו האיש והקוקו, אסף גורן. וואו, ולפני זה, אנחנו צריכים לגלות את האורחת שלנו. שלום, אורחת. שלום. יאללה, קדימה, תפעילו את הטיימר. גו! אוקיי. את עובדת עם ילדים? סוג של. את מצילה? לא. מחנכת? לא. את מרצה? לא. את הופעה? לא. מפורסמת? סוג של. סוג של, סוג של. את מנחה? לא. את כוכבת רשת? כן. אוקיי, טוב, טוב. כוכבת רשת. את יוטיוברית? גם. את באופנה? לא. את בטיולים? לא. מוזיקה? לא. איפור? לא. נגמר לנו הזמן. אוקיי, אז תציגי את עצמך, קרובים, מה? קרובים, קרובים הייתם. אני לי, ויש לי עמוד אינסטגרם ויוטיוב לסליים. שמעתי עליה. אחי, אני אומר לך, אחותי, לי סליים. טוב, אז אולי נעשה איזה סליים? לגמרי, אני הבאתי מלא מלא חומרים, ואנחנו הולכים לעשות סליים בקומה האחרונה. תדעי לך שזה תמיד היה חלום שלי, אבל תמיד פחדתי מזה. לא, מה פתאום, מה זה פחד? מתגבר על הפחד. אז הבאתי לכם כאן סליים שקוף ענק, ואנחנו נסיף בתוכו מלא מלא חומרים, שככה הבאתי כל מיני דברים שמזכירים קיץ ושלי הזכירו. רגע, זה הסליים, אפשר להוסיף כזה הכל. זה הסליים, סליים זה דבר ממש מוגזם, אז תוסיפו כמה שבא לכם ומה שבא לכם, וזה יוצא מהמם. אני שמעתי פעם כן, שיש, אחד, לגמרי. שיש סליים אכילה, נכון? זה נכון, נכון. זה סליים. גשם, אחי. טוב, אתה ממש מוכשר בזה, אני בסוף אחשוב שאתה הולך לפתוח יוטיוב של סליים. תשמע, למה לא? זה נשמע מעניין. בוא נראה איך יצא הסליים, נראה אם יש עתיד. תוציא שיר על סליים, סליים, סליים. יש לי סליים, אני אוהב את הסליים. אני צריך את הסליים, ואתה תשאיר את הסליים. תחשוב על זה, אחי. פזרו, תפזרו. ואני שם את הארטיק. זה המרקם? זה אמור להיות המרקם של הסליים. זה אמור להיות המרקם, לגמרי. שים לב, שים לב. לא, אתם, נראה כאילו נולדתם לעשות סליים, באמת. אוקיי. וואו. עכשיו משחקים. אוקיי. כזה. מה עשינו עד עכשיו? אז שמנו ככה מלא דברים, שמנו קלקרים, שזה עושה את הסליים יותר קרנצ'י, ושמנו צ'ארמים שעושים את הסליים יותר יפה, ושמנו אבטיחים שיתנו ככה טעם טוב לסליים שלנו, ועומר שם נצצים, אז זה בכלל וואו. אנחנו עכשיו יכולים לשחק בסליים. כן. טובה. אז ככה. אפשר לגעת בזה? כן, בדיוק. זה מה שעושים עכשיו. לאט לאט, כי אתם חדשים, אז תנסו. כן, באינסטגרם יצא לי לראות הרבה סרטונים של אנשים עושים סליים. אחי, אני לא יודעת את התחושה שזה אלוהים. יש לזה... אומייגאד.
יודע שזה הכי לא, אז אתה יכול לאכול את זה, תיקח ביס. לא, לא, לא. אתה יודע, אני חושב שאני אבטר הפעם, אבל אולי... אחי! אתם ממש רואים את כל השעמים וכל מה ששמנו. ממש נזלת. במה אני נוגע? אוי. אני רואה שאתם ממש מסתדרים עם זה טוב. מה חשוב לדעת על סליים בעצם? אני יכולה להגיד לך ש-66% מהאוקיינוס הפכו להיות סליים. לא נכון. מה זה אומר? עם כל הכאילו, כל הדברים שהכניסו לים וכזה, זה פשוט הפך להיות מרקם של סליים. סליים אגב לא מוגדר במדע, הוא לא מוצק ולא נוזל. בוא נעז, ים נהיה גן עדן לסליים, אתה אומר. לגמרי. אני נתקע לי הידיים, כן, אני שמה לב, לא, זה לא אמור לקרות. זה לא אמור לקרות. תעשה מהר ותברח. איך זה אני אתפקח לידיים? אני חושבת שיש לי את הטאץ'. הסליים אוהב אותך. כן, אוהב אותי. אני עד מחר בבוקר רוצה את זה. כן, זהו, זה לא יצא בחיים. תספרי לנו כמה יש לך כאילו מעריצים וכאלה. באינסטגרם יש לי 138,000 עוקבים. וואו, את עוקבת אותי עוד שני. וביוטיוב 25,000, הוא יחס חדש. וואו. מה את מעלה לשם, נגיד? יש מלא סרטונים ממש שרואים נטו סליים, ואז זה כל מיני משחקים. זה משהו שהוא מאוד מספק, לשמוע את הרעשים של סליים, לראות את זה. אנשים ממש אוהבים את זה, זה נקרא גם ASMR, אם אתם מכירים. ויש גם סרטונים של כל מיני אתגרים, לעשות סליים בעיניים עצומות, סליים עם ידיים קשורות, וזה נהיה ממש עולם תוכן שלם. היי, איזה מגניב. אז עכשיו, שהידיים שלי דביקות ככה, בצורה מאוד מאוד יפה. במה מדביקות? במה? בסליים. זה יומיים, יאללה. זה לא ירד בחיים, אני לא יודע. לזכור אותך לעד, לסליים. תן לך חלק כיפים לאנשים, אוקיי. וואי, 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 וואי. יואו! זה לגמרי מספק, אני מבין מה כולם אוהבים את זה, אלוהים. אני חושב שאני מעלה את זה ורושם אשטג סליים מקום האחרון. טוב, לי, תודה רבה לך. תודה רבה לך, לי. אני חושב שאני ונורוז נזכור אותך לעד, וגם אנחנו הולכים לצי שיר. כן, גם הידיים שלכם. איזה שיר, נורוז? סליים. סליים. לא יורד מהידיים. תודה רבה לך, לי. תודה רבה. תודה רבה. וואו, מה זה הריח הזה? זה הגיע עד לבריכה, מה זה? כן, אני השקעתי בעצמי היום. למה רק בעצמך? אני שאלתי כמה פעמים מי רוצה, ואף אחד לא ענה. טוב, סולח. אם אתה צריך את היד הזאת, אני מציעה לך להשאיר אותה רחוק, רחוק מהצלחת שלי. אוקיי. וואו, מה זה הריח המטורף הזה? פיצה, היא הכינה. תביא ביס. אתה תודה לי, אני הייתי שם. תודה לו. מה, נורוז, יש את הרעב? קצת. אתה? לא, אני אחלה. אחי, אני יכול לחכות בכיף. איזה יופי. אתה יודע, אבל אם אתה ממש, אבל ממש רעב, אתה פשוט צריך להחליט מה מזמינים, וחצי שעה זה מגיע. לא אכפת לי. אוקיי, לא, אז לא. ביי, נורוז, ביי. להתראות, אחי. ביי. שואלי, אני קובע מרעב, אני גובע. אני מצטערת, אבל אין לי איך לעזור לך עם זה. שואלי, ביס קטן. לא, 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 שואלי, ביס קטן. לא, אולי המזון שלי. אפשר אחד. ברוך הבא. אתה בטח רוצה לעלות לקומה האחרונה. אבל לא כל כך מהר. בשביל לעלות לקומה האחרונה, אתה צריך לענות לנו על שאלה מאוד חשובה. מה אתה מעדיף? לא לרקוד יותר בחיים. או לחיות בלי אף שן. או שבלי אף שן. כל תשובה היא נכונה. אנחנו עולים לקומה האחרונה. אז חברים, אתם רואים שאנחנו כאן בכזה פאנל בנות, מה שנקרא. אמרתי אולי נביא קצת רוח גברית, רוח מרענן. עוד פעם, נורוז, עוד פעם המרחב. לא, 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 גם חתיך, אבל אחר. מי זה? האחד והיחיד, האחד והגולגול, אסף דרך! יואו, איזה כיף פה. וואי, וואי, איזה לחוץ ואיזה פה. אלה, קפוץ לבריחה. אני אשאל אותך, צפי. אחרי הלהיט המדהים שלך, עם האוי ואבוי לי כמה כמה טוב לי, אם יש איזה שיר חדש, משהו, איזה משהו אחר, איזה אוי ואבוי, איזה בום טראח, או איזה סלוגן חדש שייכנס לנו עכשיו לבית. יש איזה משהו שאני לא יכול לגלות, אבל אני רק אגיד לכולם לקום על החיים שלהם. יואו, אסף, יש לי מלא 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 שאלות עליך. כן. אוקיי, אז אני אתחיל. רציתי לשאול על כל המעבר שלך לארץ, אתה החלטת להישאר פה סופית? כן, סופית, סופית. לחזור הביתה, למשפחה, לחבר'ה, לחברים, לאכול, לאוכל.
ומה אתה עושה בימים אלה בקיץ? איך אתה נהנה ממנו? אני נהנה בזה שדבר ראשון, אני בארץ, אני כבר נהנה אחרי המון המון זמן. אני עושה מוזיקה, שזה הכי כיף. ים, אוכל מלא. מכירות את ההרגשה. מכירות את זה, ומתארח בכל מיני מקומות שמזמינים אותי, אבל פה הכי כיף לי. יש, ואתה תמיד מוזמן. פה הכי כיף, בתכלס. אז אתה בטח רעב, אתה אוכל מלא. כן. יש בכלל איזה בטן מחרקרת, אז הכנתי לך הפתעה. אני תמיד רעב. היא הכינה לנו אוכל, חברים, היא השקיעה. כמו כל אורח שמגיע אלינו. כן. אנחנו מכינים לו עוגיות מזל. בוא נראה מה המזל שלך. ובוא נראה מה תשלוף. יאללה. You pick. אוכל. אוכל. אוכל, יאללה. כן, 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 כן. טוב, תביאו, רגע, בוא נראה. הנה, ככה בלי להסתכל. זה. אוקיי. קדימה. אוקיי. טוב, אני עוגיית מזל. אנחנו רוצים שגם תקריא בקול את המזל שלך. כן. לא, אתה צריך לאכול את זה, אתה רעב אמרת. זה אחר, כן, זה קודם כל נראה את המזל. טוב, העתיד נראה ורוד, אבל לפני עליך לתת לזולת, הענק טיפול יופי לכל המנחות. יאללה! איזה מזל, יאללה, ספי! הכינותי מראש. יואו, תקשיב, הלאק שלי לא זורם לי כבר לבן, אתה יכול לשים לי מעלה? ואני ושירלי חולמות על גולגול כמו שלך. על גולגול. תעשה לי חולמות על זה. לא מרגיש טוב. אנחנו נראה הם דומים. תקשיב, אני אגיד לך מה. אתה אוהב לשיר? כן. אנחנו אוהבות טיפול יופי. תעשה לנו טיפול יופי, אחר כך תשיר. קדימה. יאללה, לך על זה. תראו, אני חייב להגיד, יואו, מה, באמת אני זה? ברור. אין לך, נתחיל בלאק. טוב, מי רוצה לך ורוד? אני רוצה ורוד, כמו המכנס. הולכים לצחוק עליי בבית על זה. זה גם הכי לא ורוד. למה לצחוק? זה מאוד בסדר להיות גם אסף גורן וגם פדיקור. אגיד לכם מה. די יום חובה להיות מולטי טלנט. אוקיי, אוקיי, אם אנחנו רק בנות, בוא נרחל. יש לי ריחול... וואי, יש לי ריחול כבר, מחכה לגיל. ידעתי שזה אמור להגיע. מה עם שירן? בדודה שלי, אתם יודעים ששירן בדודה שלי? ואסף, מה עם שירן? להיטיב משפחה. מתי החתונה? מתי כבר נהיה שושבינה? וואי, זה לחוצה. אני רק מחכה רגע שהם ייפרדו. יאללה, איזה צבע לק את רוצה? אני מעביר נושא. זה נושא שהוא לא לתקשורת. תמיד אני מנסה להעביר נושא שמדברים איתי על זה, כי כאילו זה הדבר הפרטי היחידי שנשאר לי. אני מאוד מקווה רגע שמישהו מאחורי הקלעים מצלם את מה שקורה. חבר'ה, צלמו את זה, זה לא סתם אני. כן, מה פרטי? אני מקווה שמישהו עושה לי פפראצי לדבר הזה. אני חייבת לצלם את הדבר הזה, איפה המכשיר? ישר להיסטוש. אבל שמו, אני חייב להגיד לכם ככה בשתדעו כולכן, שגדלתי עם שלוש בנות בבית, אני לא יודע אם זה מעניין אתכם. תשמעו, אני אוהב ליצור ג'קטים וכל מיני כאלה, אז אני די... זה מרגיע אותי לעשות את זה. אז תצור לו... לא, תראי באיזה תרפיה הוא עם כל הסיפורים. תקשיבו לי טוב, והשאול ממש טוב. איזה ריכוז, כאילו. הוא ממש בקווים. לא, על הפועל. אז תראי שכאילו, אני ממש בהלם, אבל הוא בקווים. חברים, נע כאילו לעשות זום. להרגיש... אסף, זו לא הפעם הראשונה, נכון? האמת היא שהיה לי כל כך משעמם הרבה פעמים באח הגדול שהייתי עושה לעצמי לק. רגע, אבל... רגע, סתם, תדעי לעצמך לק, ומה איתן? הם רוצות גולגול. אני רוצה קוקו, כמו שלך, תעשה לי קוקו. יאללה, בואי, קוקו, יאללה. הנה, יש פה גומיות ומסריק. אבל בדיוק כמו שלך, תעשה לגולגול. אני רואה מי... שירת... מה, שירה לי? אני לא רוצה... סליחה, אני לא רוצה להרוס לה. יפה, לשיר לי עם שר פזור. יש, תמיד חייבתי שגבר יעשה לי קוקו. אנחנו ביחד על הסדרה. מותר לעשות את הדברים האלה? שירת, תערוב אותי, שירת לא תערוב. לא, אנחנו BFF. שירלי ברואים, בחיים לא התרגשה לך. אני ממש... וואו, זה היה רגע מדהים. קבל, קבל. מה הסוד אבל של הגולגול? הסוד של הגולגול זה... אין לי מושג, אני הכי גרוע בזה בעולם, אבל קבלי, קבלי מה אני עושה לך. כן, כן. וואי, כמה... אתם יודעים איך הולכים להסתלבט עליי בבית? למה? חיות שלי, זהו. למה? נו, חבר'ה, אני... חושבת שאתה יותר גבר כשאתה מתחבר לצד הנשי שלך. קבלי, קבלי רגע, בוא נשאיר את זה ככה, שנייה, את הגולגול במהיר, וזה כאילו אמור לבוא לך ב... איך אני? תראה. תגזים את התותק. וואי, שיר לי איפה הטלפון? נצלם לך. תגידי לי. אז תגלי עליי רגע. כן? רגע, חכי. פעם. היי. סדאם. עכשיו תעשי, אוי ואבוי לי, כמה כמה טוב לי. אני הגעת טוב? הדלקת אותנו. כן, אם אני כבר אסף גורן, תנו לי רגע. אוי לי, אוי ואבוי לי, כמה כמה טוב לי. יואו! אמא, הפקה! אני לא נועה את זה! תאים לך? מעולה. אחלה.
מעולה. הנה מצאים. כמה אחוז יש לך? 60, כמה לך? 32. נו, בסדר, 20 דקות אני מחזיר לך. למה כל הזמן צריכה להיות על 100%? לך תדע לאן אני אלך היום, אני לא יכולה פתאום להביא טעינה. מצטער, הטיעון הזה לא יתקבל. תודה. אה, לפעמים אני טועה, אני לא מבינה מה הם. יותר מדהימים, יותר מוזרים. תגידו, מה יש לכם? הכל טוב? כן. כן, למה? אתם רעבים? מי יכין לכם אוכל? מה? גורם, מה רעבים? בחיות, רק בחיות. בטוחים? כי אתם תוכלים פחיות כמו שני משוגעים, כאילו. מגה פחיות. אתה יכול לחיות רק על פחיות. גם אני! גם אני כל החיים! וואי, מצטער. אין לי כוח. אין לי כוח למשחקים אלה. אני מזמין. תודה, אלוהים, תודה. תתקשר כבר להזמין משהו. אוקיי, רגע. אל תפריע לי, אני צריך לעשות החלטה. אוקיי. המבורגר, קל, המבורגר, וויין, צ'יפס, ענק, כן. מה? לא, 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 לא המבורגר, אחי, זה כבד רצח, מה לעשות לך על המבורגר? נו, אז מה? טעים? לא, לא, כבד עליי, כבד עליי. אוקיי, אז פיצה? לא, פיצה אכלתי אתמול, נו, מה עכשיו אני אוכל פעם פיצה? אוקיי, אז לא אכפת לי, מה שבא לך? מעולה, אסיאתי בא לי בול, מצוין, אין, אתה... קח, תזמין אסיאתי. מדהים. בן אדם אבוד. כן. כן, שתיים, פעמיים פתאי, כן. מה אתה רוצה לזה? פתאי אוף. פתאי בקר פעמיים, כן. מצוין, מצוין. תודה. תודה לכם, ביי, תורת. אני חולה עליך, חולה עליך שאתה קריזמטי. אין, אין, שאתה קריזמטי, אתה יודע, יש לך בחירות נכונות. כפר עליך. תודה רבה. תיאבון, אחי, יאללה, נדבר. ביי, אחי. ביי. שווים כל החיים אם אתה לא אתה מה שווה כל התהילה זה בנשמה שלי וואלה זה הווייב שלי yeah. מי שאוהב אוהב ומי שלא אז oh, אני רק בן האדם שחולם לא נרדם אני ירה ולוקם בינתיים oh, זה כתוב על הקיר משלם את המחיר הצהוב סביב, הוליווד תל אביב עם שרשרת שלך הצוואר הוא מרגיש כמו מת שאני לא אני יא, ומה התכלית? מתכסה בתלית הלכתי לישון מנצח וקמתי מפסיד הרגשתי מפסיד אני רק בן אדם שחולם לא נרדם אני ערב לא קם בינתיים זה כתוב על הקיר משלם את המחיר הצהוב מעבר שם כפה, מחשבות עוקפות הסקאלה עוד כפה, שם כפה אני רק יוצא חזק מאוד כפה, שם כפה צחבק מכוון למעלה, בוא נכוון למעלה בוא נכוון למעלה אתה תכין לי טוב. איזה
איזה אנרגיה, איזה כיף. תודה רבה לאסף גורן המדהים שהיה איתנו. ואם אתם רוצים לצפות בעוד קטעים מאחורי הקלעים, אתם מוזמנים לצפות באינסטגרם של טיניק ובעמוד היוטיוב. ואני רוצה להזכיר לכם, מי שעולה לקומה האחרונה, חייב לרדת מהקומה האחרונה. אסף, את איתנו? כן. את מה לעשות?